140 אלף ישראלים נוסעים בכל שנה להודו, ואנחנו ביישוב אמירים, היישוב הכי רוחניקי בארץ, כדי לנסות ולהבין למה נוסעים להודו. הודו מרתקת, מסקרנת, היא עושה מיינד בלו, היא שוברת את כל הקופסאות שיש לנו בראש. שלום לקלו בבא, אנחנו במסעדה שלך בקריית שמונה. למה ישראלים כל כך אוהבים את הודו? אז שמה אתה לוקח קצת כסף, אבל אתה מרגיש כמו מלך, כי הכל זול. אתה ישן ב-10 שקל בלילה. כן. ארוחה בוקר, ארוחה צהריים, ארוחת ערב. אם אני לא מגזים, 30 שקל. הודו זה ממש ההפך ממה שקורה פה. פה זה צ'נשן, שם לטינגו. אתם מכירים את המילים שהשאלנו מהם, שנתי שנתי, לשחרר, זה בא מהם, שחרר. אז פשוט הודו זה הכי הפוך מישראל? ממש. ובזול. ובוכים שיקר להם. כן. ישראלי תמיד אומר, this is very, very expensive. I want good price. Please for me. I will send many my friend. כשישראלי מגיע להודו, כן. והוא שואל הודי משהו, והוא עושה לו ככה עם הראש. זה אומר גם כן וגם לא. כדאי לנסוע להודו? מה כל כך קשה בישראל ששולח את החבר'ה להודו? המרוץ, האינטנסיביות. כל הזמן רוצה להשיג עוד ועוד ועוד, ואתה אף פעם לא מרוצה ממה שיש לך. ישראל היא מדינה מאוד לוחצת, היא מאוד one point, ההישגיות והריצה וה... אתה בתוך נתיב. עוד הוא פותחת לך את הפריזמה. אז כולם רואים את אלוהים שם? בעיקרון כן. זה מה שקורה בהודו. בדרך כלל המשכת טובה, גם זה עוזר. באו אל אהבה של משה גני. מה מושך את הישראלים בהודו? רוחניות, הם מחפשים שם את הרוח. הם מחפשים מקום שיוכלו להתחבר לרוח בלי להרגיש... איזה רוח? יושבים בגסטהאוס על הרצפה, עושים צ'ילום כל היום. לא את החצר שלך פשוט? זה תחילת החצר. וואה. אז פה למשל כל בוקר אני ככה מסתכלת על הכנרת, לוקחת נשימה. רוקדת, באמת. כן, אבל מתחיל היום, ואז את ממשיכה לא לעשות שום דבר. אני עושה הרבה כלום. כן. נכון, נכון. ואני שוכבת עם הרבה כלום בראש. הם יושבים שם בגסטהאוס, מעשנים. מדברים על הטריק שהם יעשו ולעולם לא עושים. אז מה? זה היתרון בלשן גסטה. אתה עושה את הכל רק מחר. אוכל מגיע בשעתיים. זה לא כמו פה. אתה מזמין עכשיו ארוחה, ותוך 5 דקות יש לך ארוחה. לוקח שעתיים? אתה רוצה לאכול ארוחה צהריים, אתה צריך להגיע ב-9-10 בבוקר. למי יש זמן, קלו? בהודו יש מלא זמן, זה הבעיה, זה אתם לא מאמינים. מה, אף אחד לא עובד? עובדים, אבל הכל באיזי. אני עצרתי תמציות דרכים, תמציות פרחי התודעה בהודו. זה שלך? כן, יש להם מצב תודעתי. לפרח? לפרח, לכל פרח. יש מצד, אתה מסתכל על הפרח הזה. זה לא סתם סגול, זה לא סתם הצורה הזו. הוא במצב תודעתי? יש לו מצב תודעתי מסוים, אין איכות מסוימת. אבל אין לו תודעה, הוא צמח. יש לו תודעה, כל פרח יש לו תודעה מסוימת. איזה תודעה, נשמה של אבא? איזה תודעה יש לצמח? יש להם תודעות, מודעות שלהם. הם לא מודעים לעצמם. אני כרגע ואתה מודע לעצמך? אני מודע בשיחה הזאת. כן, אוקיי. אמרת, אני לא סגור עצמי. איזה קלקול קיבה הבאת לשולחן? אין קלקול קיבה, זה אוכל פשוט, טעים, בריא. הבעיה שאין בקריית שמונה בית חולים, אני צריך לנסוע לצפת עכשיו? אתה לא צריך שום בית חולים. אתה תאכל את זה, אתה תיסע הביתה, אתה תרגיש טוב, קל בבטן, יופי. אבל בהודו אנחנו לא אוכלים עם המזלג, סכין. אוכלים עם הידיים, כי אם צריך... בדיוק. העיקר שיהיה מלוכלך. בוא נדבר רגע על נעמה יששכה, שהלכה ללמוד יוגה כמוכן. הוא רק תעדכן אותנו. לא שמעת לנעמה יששכה? הישראלית שתפסו אותה עם ג'רס בתרמיל ברוסיה, והיא עכשיו בכלא הרוסי לשעה וחצי שנים? את לא מכירה את זה? אנחנו לא רואים חשוד בטלוויזיה. מה, חודש אתם לא ראיתם כלום, לא שמעתם כלום? זה הולך ככה. מה יש לשחרר? לנשום, אתה לא נשם. שחרר, שחרר, שחרר. ריקוד חופשי, אבל גם כריקוד, שחרר. גם זה. מה הבעיה? עולים לי כל השרים מהממשלה והפקקים בכביש 2. וואי, וואי, וואי. וזה שהפוליטיקאים מנצלים אותנו והולכים למערכת בחירות שלישית.
אתם פחות מחוברות לפוליטיקה, מה שקורה כאן בארץ, ביבי, גנץ, כן אחדות, אריה דרעי, כתב אישום. כל כך לא מעניין אותי. פקקים בכביש 2. לא זה... מעניין. בואו נדבר על זה. עוד המדינה נכשלת. אז מה יש לנו כל כך ללמוד מהעובדים? אוי, כמה שיש לנו. הם חיים בשנטינג, חיים ברוגע. אם הם חיים כל כך קבלה, ברוגע? קבלה של החיים שלהם. למה כל צעירה ישראלית צופתים לה בתחת ובציצי כשהיא עוברת ברוך? מה מעמד האישה בהודו? פחות מפרה. אין אמצע, חייבים להידפק עד הסוף. אנחנו מצאנו את האמצע שם. לא. הלוואי על כל אחד מאיתנו כאן שיחפש את המשמעות לחיים במקום לרוץ אחרי כסף ועוד ועוד כל מיני. כל אחד יש לו את הקניון הקרוב לביתו. ויש לנו את האלילים שלנו, במקום ברמה ושיבה, יש לנו את בר רפאלי ורותם סלע. כמו שיש מקדשים, לנו יש את האלון עם הפוסטרים הגדולים. כל בוקר לתמונה שלך. כן, בין בר רפאלי לצמח עם התודעה יש איזה אמצע. כן. מקום שפוי יחסית. אני אגיד לך משהו, הפרחים הרבה יותר שפויים. לעבוד אתה צריך לעבוד כל הזמן, אבל תעשה את זה ממקום של שבת. נהיינו וורקהוליקים כאילו זה יציל אותנו, אנשים בורחים מעצמם לעבודות לקריירות. יאללה, בוא ננגן לעבוד טוב, תימוש. תראה. מרגיש לא טוב. סתם, אתה בכיין. אני מרגיש לא טוב, קלו. יש לי שלוטים פה, שלוטים הודים. תודה רבה לך. כמו איזה חור כזה? כן, בול פגיעה. כן. טוב, אז מזל שטעמתי קצת. אז זה קלו, ואם אתם רוצים טיסו להודו, רק תחזרו מהר, נכון? בטח, לחזור מהר, ואם אתם מתגעגעים להודו... והכי חשוב, לא לחזור עם הודי. למה? סתם.